הסתערות והשתלטות על שטח אויב, אבל בתוך הרשת, מלחמת ויקיפדיה, אולי המרה ביותר שידענו עד כה. לירון שמם, תסביר, לירון. טוב, גיא, לא בטוח שכל מי שמחפש את הערך ישראל בוויקיפדיה שם לב לפרט הבא. בצד הטקסט המפורט מופיעה גם מפה קטנה, שבה ניתן לראות את שטחי המדינה שצבועים מובלטים באדום, אבל שים לב, המפה הזאת תואמת את גבולות המדינה ב-67 ולא כפי שהם היום, כלומר, ללא שטחי יהודה ושומרון וחלקים מרמת הגולן, הם לא מופיעים במפה הזאת כשייכים לישראל. מאחורי המפה הזאת כמובן עומדת איזושהי סוג של הצהרה פוליטית, והיא חוזרת בכל השפות, בעברית, באנגלית, ברוסית, בכל שפה שתנסה, ויש מי שלא מוכן לעבור על כך בשתיקה. מצאנו שמשנת 2007, עשרות אנשים, אם לא מאות אנשים, פנו לוויקיפדיה וביקשו להחליף את התמונה של מדינת ישראל. כולם טענו באופן גורף שהתמונה מטשטשת את המציאות לחלוטין. כולם לחלוטין נתקלו בקיר. תמיר ססי הוא חלק מארגון לוחמי ציון, שיש לו גם קבוצה מאוד מאוד פעילה בפייסבוק, והקבוצה הזאת כולה התגייסה בימים האחרונים למאבק לשינוי המפה, שכלל בין היתר הפצת סרטוני מחאה ברשת, מכתבים וטלפונים לאורחים שונים בוויקיפדיה, אבל כל זה פשוט לא עזר. אנשי ויקימדיה, שזו העמותה שאחראית על ויקיפדיה בישראל, הסבירו להם וגם לנו שלא מדובר בטעות תמימה, אלא בהחלטה מכוונת, שהתקבלה בהתאם לכללי ויקיפדיה, באמצעות שיח ציבורי נרחב שהתקיים בדף התגובות של הערך, ובסופו נערכה מעין הצבעה כזאת, הצבעה שיכולים לקחת בחלק רק מי שהוא עכשיו עורך פעיל בוויקיפדיה. כלומר, זה לא לגמרי פתוח לכולם, אלא בדיוק, השיח הוא פתוח לכולם, אבל בסופו של דבר מי שיכול להשתתף בהצבעה זה רק אנשים שיש להם ותק, הם ערכו מספר ערכים, ולכן הם היום מוגדרים כעורכי ויקיפדיה, ולכן לטענת ויקימדיה, אסור אפילו לא להם וגם לא למייסד הארגון, אין יכולת לערער על ההצבעה הזאת. כן? אז תשמע, ארגון לוחמי ציון החליט לשנות אסטרטגיה, והם פתחו מבצע אינטרנטי מקיף להשתלטות על ויקיפדיה. בעקבות זה החלטנו בלוחמי ציון לצאת מבצע גיוס של עורכים, לפנות לאנשים שיודעים לערוך בוויקיפדיה, וגם אנשים שלא יודעים לערוך, אנחנו ניתן להם תדרוך, כל מה שצריך באתר של לוחמי ציון, או דרך הקבוצה שלנו בפייסבוק, תדרוך איך לערוך בוויקיפדיה כדי לאזן בעצם. עכשיו, המטרה שלהם, גיא, היא לא להתמקד רק בשינוי מפת ישראל, אלא בכלל להביא לשינוי בערכים רבים של ויקיפדיה, שלטענתם משקפים עמדות שמאלניות ואנטי-ישראליות. כן, ברור. טוב, אני מניח שיהיה מעניין, אנחנו כמובן אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הקו הזה. לירון, תודה רבה. תודה.